בוקר טוב, good morning, סבח אל חיר, תודה שבאתם, שוקרן אינק אג'יתום. בעצם אגדר אקול בסעדני אנו אפתח היום, אני לא יודעת אם אפשר להגיד שאני שמחה לפתוח את היום. אני גאה בנו, גאה בעיקר בעצמנו, בכם שבאתם והקדשתם יום שלם לנושא המרכזי והחשוב הזה. בכל מי ששקד ועבד על ההכנות של הכנס הזה, נראה לי לא נרדם בלילה, לאור החדשות המתגלגלות על ההריסה והפינוי הצפוי של חאן אל-אחמר. אז כולנו מודאגים וכולנו רוצים לעשות משהו ואנחנו לא יודעים מה. וחשבנו בכפר וחשבנו עם הצוות של בית ספר לשלום שאולי הגיע הזמן לבדוק דרכים חדשות ונוספות למאבק הקשה, וזה הדרך הבלתי אלימה שאנחנו מאמינים בה בכפר הזה ב-40 שנה האחרונות, ונמשיך להילחם למענה. With this morning, everybody was like working very hard for having this wonderful gathering this morning. We couldn't sleep with the news, the upcoming news and the updates about the future and expected demolition of Khan al-Ahmar village next to Jerusalem. And part of our activists actually are there, for part of our panelists and people who supposed to give us workshops here about documenting, about non-violence action, made their night, actually slept in Khan al-Ahmar village. I'm proud of you, I'm proud of us, I'm proud of our solidarity, and I wish us all long, interesting, informative and encouraging day together. It's my honor to call Nava, Dr. Nava Zonenstein, the leader of the School for Peace in Wahd al-Salam Neve Shalom. بعتز انه ادعو نافا دكتور نافا زونشن مديرة مدرسة السلام حتى ترحب فينا اليوم. نافا بوكر טוב לכולם, אנחנו שמחים שהגעתם. היום יש חשיבות מאוד גדולה לעבודה בדרך לא אלימה, לסיים את הכיבוש ולסיים את האי שוויון שיש בארץ שלנו. הרבה ארגונים עובדים יום ולילה, וחלק גדול מהם גם נמצא פה בחדר ומנסים לשנות. אחד הדברים שצריך לחשוב, איך אנחנו מגייסים קבוצות יותר גדולות לפעולה שלנו. גם במקומות אחרים בעולם, מאבקים כאלו, גם של מרטין לותר קינג, גם של גנדי בהודו, גם בדרום אפריקה, לצד כל מיני פעולות שהיו אלימות, היה פעולה לא אלימה רחבה שהצליחה להביא לשינוי. אני מקווה שנלמד היום עוד דרכים, נלמד לשתף פעולה, נלמד לעבוד ביחד, וננסה להתעצם מיום אחד של עיסוק בנושא החשוב הזה. Welcome everybody, we are very happy you are here. We are School for Peace is really see the act, the non-violence act, violent act against the occupation and against the inequality inside Israel between Jews and Palestinian citizens of Israel, to bring to more humane and just society. In other areas of conflict, besides some force and violence, there was a non-violence
violence struggle, and it's very important that we will join together and think how we can bring bigger audiences to support our work. I think this is a big mission for us today. So I hope we will really learn a lot in this conference, and it will encourage us to continue to work in the reality in which we live today. I'm happy to invite my partner, first-time partner in coordinating and planning for this study day. Dr. Rui Zellberberg is a staff member of the School for Peace, and he's from the second generation, actually, the new families who applied to Wahda Salam Nabi Shalom, and he was just accepted with his partner. Rui. Thank you. היי, שלום לכולם. אני מאוד שמח לראות פה כזאת כמות של אנשים. כשהבנו שאנחנו הולכים לעשות כנס על מאבק לא אלים, חשבנו איך נקרא לכנס הזה. והשם מעבר לדיאלוג נובע מזה שבבית ספר לשלום אנחנו משתמשים בדיאלוג על מנת להעלות מודעות ולהוות בסיס לפעולה, יכולה להיות פעולה משותפת או פעולה לשינוי המציאות שאנחנו חיים בה. אז בכוונה של מעבר לדיאלוג זה שהיום בכנס אנחנו לא צריכים להזכיר ולהעלות לעצמנו למודעות שנהרגים ילדים כל יום שישי בעזה, או שיפנו היום את חאן אל-אחמר, אולי מחר, או שהפשיזם והדיכוי מתגבר במעברי הגבול ובתוך הגבולות של ישראל. אנחנו נתמקד היום בפעולה, באיך יוצאים לפעולה, מהם האופנים שאנחנו יכולים לפעול בהם. אנחנו נראה דוגמאות של מאבק בפינויי בתים באל-עראקיב ובכיבוש ובגדר כל מיני קבוצות שעושות את זה, ובכל מיני אופנים, ועם אומנות, ועיתונאות, וצילום. ונדון בגבוליות הזאת שבין האי-חוקיות לבין התקוממות אזרחית. אני חושב שהבחירה במאבק לא אלים היא לא מובנת מאליה. אני בעד המילה מאבק, אני לא יודע, יכול להיות שזה עניין פסיכולוגי, כאילו, כן, מה פרויד יגיד על זה, אבל הבחירה הזאת, בכל מקרה, בוא נגיד את זה באי-אלימות, היא לא מובנת מאליה. ואני רואה בהזמנה למאבק הזה, הזמנה ליום שאחרי, לקחת בחשבון שהמצב הזה לא יישאר ככה לנצח. ובאופן המאבק הזה אנחנו לוקחים בחשבון שהכיבוש לא יהיה פה, והדיכוי אולי לא יהיה פה, ואנחנו נשאר פה, יהודים ופלסטינים יהיו פה, ואנחנו נהיה כואבים ונהיה מבולבלים ולא נדע מה לעשות, ובעצם אופן המאבק הזה יהווה את הבסיס ליום שאחרי. אני רוצה להזכיר שאת ההזמנה לכנס הזה אנחנו הוצאנו לפני 10 ימים. התוכנית יצאה לפני שבוע, ואנחנו מילאנו את העולם הזה כי יש בזה ביום עבודה, יש בזה צורך. כמות האנשים שהתקשרו אליי להגיד שהם לא יכולים לבוא, אני פעם ראשונה שאנשים מתקשרים אליי, לא, אני לא יכול לבוא, ממש חבל לי, וזה היא עצומה. אז אני חושב שאנחנו כדאי שנתמקד בזה, במקום בדיכאון שאנחנו חווים כל יום שפותחים את העיתון ורואים את ההידרדרות, נחשוב גם על התקווה שיש פה ועל
התקווה היא לא סתם, היא בגלל שיש לנו אופנים לפעולה ויש לנו דרכים לפעול. אז שיהיה לנו יום טוב. אולי באחת הסדנאות נדבר על המילה מאבק. אני מזמינה אתכם. וזה הנפלאות של השפה הערבית. המילה נדל היא הרבה יותר מכילה בעיניי. לא רק, אבל אני חושבת שאנחנו פה כדי לדבר על זה ונלבן ביחד מה שאנחנו חושבים ומה שאנחנו מרגישים. ואני מסכימה עם רועי, כתיר בוואפק איש בחקי רועי, אנו בוקרה איש נזם נסאווי הוא לאהם, שמחר מה אנחנו עושים, זה הפנינו לאן. اللي بيشتغل بكل موضوع العمل السلمي والنضال السلمي وبناء الحوار بيعرف انه احنا اليوم مش بالموضه وانه احنا اليوم اقليه تنحسب كانه اقليه ملاحقه في جهاز الدوله في العالم بشكل عام. מישהו עוקב אחרי כל מה שקורה יודע שאנחנו המיעוט היום, הערבים והיהודים שמחפשים shared society, מה שנקרא, או חיים משותפים ומאבק בלתי אלים. אנחנו הפכנו להיות מאוד קטנים ותויגנו כאלה. אני לא מסכימה שאנחנו מעטים, אני חושבת שבתודעה הציבורית רצו שאנחנו נהיה כאלה. ו بس وراء كل مؤتمر او نضال او نشاط في انسان او جمعيه او حدا بدعم المؤتمر هذا ما كان باخذ او بيطلع لحيز التنفيذ من غير دعم واحد من الاصدقاء لسنين طويله لوحده السلام اسمه سيد توبول عمره 93 سنه اللي آمن فينا ولما قعدنا معاه في بوسطن حكينا له انه بدنا نفكر مع بعض ايش نساوي لقدام. قال لي فكروا انتم انا عمري 93 شو بدك افكر انتم اللي راح تعيشوا واولادكم اللي راح يعيشوا وقولوا له ايش بدكم. سيد توبول هو خبير فتيك של הכפר שנים רבות הוא דוגל במאבק בלתי אלים. וכשישבתי אותו בבוסטון לשאול אותו מה הצעדים הבאים שלנו, אז הוא אמר, אני בן 93, אתם תלכו את הצעדים הבאים, אני יכול לשלם קצת ולעזור. והוא שלח לנו אתמול בערב סרטון קצר של דקה, ורציתי להשמיע גם את הקול הזה מעבר לים. Best greetings from Boston. Just a short note. To wish you all the best on a great day. I know that you have a good audience, and I want to give my best wishes to the organizers and the speakers on a very important conference, very relevant in today's world, and that is that we have to find non-violent solutions to conflicts based on the work of Gandhi and Mandela and Martin Luther King. I wish you all the best. Have a great day. And any of you who are traveling to the States, I hope you'll come visit me in Boston. All the best. Sid, thank you. יש לנו הזמנה קבוצתית, חברים.